על קצה המזלג ביצה קשה שתמיד מצליחה. נמאס לכם מביצים קשות שנסדקות בבישול, קשה לקלף אותן ותמיד עשויות יתר על המידה, אז תנו לי לתת לכם טיפ לכאורה לדבר הכי פשוט בעולם, ביצה קשה. לכל ביצה יש כיס אוויר בפנים, וברגע שמכניסים את הביצה לתוך מים רותחים, כיס האוויר מתרחב, וזה מה שגורם לביצה להיסדק. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מסדרים בכלי נוח, אפשר גם לעשות את זה בקרטון ביצים, כשהחלק המחודד כלפי מטה, והטוסיק שלו כלפי מעלה, איפה שהכיס אוויר. ובאמצעות חוד של סכין, אנחנו ניצור חור קטן בקליפת הביצה, נכניס את הביצים לתוך מים רותחים בעדינות, שימו לב, אף ביצה לא נסדקה לי פה, וניתן לראות אפילו איך האוויר יוצא מתוך הביצים. לביצה קשה מושלמת אנחנו נבשל ביצים בגודל לארג' 9 דקות וביצים בגודל מדיום 8 דקות בדיוק. ואם תרצו ביצים רכות, תורידו דקה אחת של בישול. בסיום הבישול אנחנו מוציאים את הביצים למי קרח או למים קרים קרים מהבר מים שלכם, זה גם בסדר. הפעולה הזאת היא בעצם גורמת לנו לשני דברים. דבר ראשון זה עוצר את בישול הביצה וככה אנחנו מקבלים תמיד את מידת העשייה הרצויה. ודבר שני, במגע עם הקור הביצה בפנים מעט מתכווצת ואז נכנסים מים דרך החור שעשינו בין הקליפה לביצה. וכך ממש ממש קל לקלף אותם. תראו את הביצים שלי, מה, לא תענוג? נראה אותם בפנים, בדיוק, כמו שאני אוהב אותם. כולם צריכים להכיר את הטריק הזה, אז שתפו חבר קרוב, כתבו לנו בתגובות שאלות, ונתראה בטיפ הבא.